גדול. אבודים הערב. נשוחח כעת עם ניצן הורוביץ שלנו, ולפני כן עם דוקטור תמר גולן, שהייתה במשך שנים רבות עיתונאית, רבות משנות חייה עשתה באפריקה. בשנים האחרונות הייתה שגרירת ישראל באנגולה. עכשיו היא פרסמה ביחד עם הזואולוגית דוקטור תמר רון ספר שנקרא גורילות ודיפלומטיה, מפגשי אדם בטבע באנגולה. גם על אנשים וגם על בעלי חיים. תמר רון נשלחה לשם, או באה לשם, כדי לסייע בהגנת בעלי החיים והטבע בארץ הזאת מוכת מלחמות הגרילה, מלחמות האזרחים. מוטי, אתה מכיר את אנגולה היטב. אולי נתחיל בכלל, לפני שנגיע לשאלות כבדות יותר, דווקא בנושא בעלי החיים שתמר רון חקרה. אז אני, מכל הביקורים שלי באנגולה, מה שלמדתי זה שלא נשארו שם בכלל חיות, משום שבמהלך 27 שנות המלחמה אכלו אותם. התושבים, והתברר שהארץ, כמעט ארץ אפריקאית היחידה שהיא נטולת חיות, ריקה מחיות. והנה מתברר שיש גורילות ויש שימפנזים ויש עוד הרבה חיות. זהו, זה בעצם מה שהיה גם כשתמר, הבאנו את תמר במסגרת העבודה שלי מטעם משרד החוץ, היינו בטוחות שהמצב שם הוא קטסטרופלי. ואז התברר שדווקא בגלל המלחמה, חלק מה שנקרא במקצוע שלהם, אני לא מומחית, זה תמר שיכולה לדבר על זה יותר טוב, ההביטט נשמר, כי אזורים שלמים של אנגולה היו לגמרי, אז גם אם חיות מסוימות נאלצו לברוח. כמובן שהחיות הגדולות כמו הפילים עלו בעיקר על מוקשים, זה לא כל כך רק שהם נאכלו, אלא הם עלו על המוקשים, אבל התברר שהרבה חיות פשוט ברחו למקלטים, ועכשיו שפותחים את המדינה הן חוזרות. כמובן שהמוקשים עדיין יכולים להרוג אותם כמו שהם הורגים בני אדם. וזה היה הגילוי הגדול של תמר רון, שבגלל זה שההביטט נשאר ולא נפגע, אפשר לעשות דברים ולשקם במהירות יותר גדולה. והאזור החשוב ביותר שבו היא עבדה הרבה מאוד זה האזור של קבינדה, שזה האזור שבו יש הכי הרבה נפט, אבל יש גם את היער הגדול, היער הטרופי הגדול של המיומבה, ששם החיות, כל החיות שעליהן היא כותבת בספר, שבעצם הספר הוא בינינו דיאלוג, כי תמר תמיד אמרה צריך לשמור על החיות, ואני תמר אמרתי מה יהיה עם הילדים, ובסוף התברר לנו... מה אתם לימדתם זו מזו? זהו. היא קונסרבטורית של חיות ואת דואגת לאנשים. אז זהו, היא לימדה אותי בעיקר, כי אני כמובן תמיד חשבתי שאנשים זה הדבר הכי חשוב, ותמר זה לא היה מרכז העניין שלה. ובסוף הגענו, ובשביל זה החלטנו לכתוב את הספר ביחד, ומי שמסתכל זה כתוב באותיות שונות, הפרקים של תמר באותיות מסוג אחד, והפרקים שלי באותיות מסוג אחר. למדנו שמי שלא שומר על חיים, בעלי חיים, לא שומר גם על בני אדם, ולהפך. כמובן שגם הסיפורים של תמר, יש בהם הרבה מאוד ממד אנושי, כי בסך הכל אני חושבת שהיא נסתה קצת הרבה יותר אנושית, והסיפורים של הילדים הסובלים הסבירו לה שלא רק על הפילים צריך לשמור, אלא גם על... אני רוצה אבל לנצל בכל זאת את הזמן, לדבר איתך על אנגולה, לא רק על הספר, כיוון שבכל הביקורים שלי שם, דבר אחד למדתי, זה שלך היה מעמד רציני ביותר באנגולה, שאם אנגולה הייתה צריכה להצביע על מועמדת לפרס נובל, היא הייתה מצביעה עלייך, משום שבאמת הם כל כך אוהבים אותך שם. אני אוהבת אותם. על האהבה שלך לאפריקה מעבר לדיפלומטיה ומעבר לייצוג המדינה וכל הדברים האלה. ואז אני רוצה אבל לשאול אותך. למה? הדבר הראשון שאתה נתקל באנגולה זה שאתה בא למדינה עשירה, אחת העשירות ביותר באפריקה במחצבים, בנפט, ביהלומים, פשוט מדינה עשירה ביותר, סך הכל 13 מיליון תושבים על שטח ענק, עם מחצבים כאלה, והאזרחים הכי עניים באפריקה. לא הכי עניים באפריקה, אבל במצב רע מאוד, כן. אבל בין העניים ביותר. נאמר שאנגולה וסיירה ליאון מתחרות ביניהם לגבי 3 שיאים עולמיים. אחד, המספר הגדול ביותר של מוקשים לנפש, השני זה המספר הגדול ביותר של נכים ממוקשים, והדבר השלישי זה הילדים שמתים בעיקר מקדחת, גם בסיירה ליאון וגם באנגולה.
אז אני חושבת שקודם כל אפשר להגיד בלשון מאוד גסה שאנגולה הייתה המקום הכי גדול בעולם של עימות בין מזרח ומערב אחרי מלחמת וייטנאם. וזה בגלל אוצרות הטבע שלה. אבל אני לא רוצה להאשים בכל, כי תמיד מאשימים אותי שאני רק מגינה על האפריקאים. בוודאי שיש גם בעיה שבמשך תקופה ארוכה היה שם משטר מרקסיסטי מאוד קשה, כי בסופו של חשבון אנחנו, המערב היה בצד הלא נכון. המערב עזר למורדים של סבימבי, והאלה פנו כמובן לגוש הקומוניסטי, והמדינה הזאת לא קיבלה סיוע ולא קיבלה עזרה, אלא ציוד של נשק. עד שהתפרקה ברית המועצות, ואז גם דו סנטוס שינה את... בערך ככה, בתקציר. אז אני חושבת שקודם כל זה האושר שלה, שזה האסון שלה הכי גדול. והדבר השני... למה האושר שלה הוא אסון כזה גדול? בגלל ההתערבות מבחוץ? כי כולם התערבות. אתה יודע שביום שם מלחמה... אבל עכשיו לא מתערבים מבחוץ. רגע, תקשיבו. כבר 3 שנים לא מתערבים מבחוץ. ב-75, כשהם קיבלו עצמאות, בו ביום, דרום אפריקה פלשה מדרום, בסיוע של לא מעט מדינות מערביות, והסובייטים והקובנים... יחד עם קובה, כן. היו שם 50,000 חיילים קובנים. זה אין, בשום מדינה לא היה כזה כוח עצום. היו 10,000 איש ממזרח אירופה, כולל הסטאזיס שעשה שם משטר דמים. צריך לזכור גם שההיסטוריה של אנגולה עד העצמאות הייתה מאוד קשה. הייתה לה מלחמת עצמאות הכי ארוכה, שנמשכה 14 שנים נגד הפורטוגלים. היה לה את השלטון הקולוניאלי הארוך ביותר. תמר, אבל סליחה שאין לנו פשוט עוד הרבה זמן. נכון. למה האנגולים, למה דו סנטוס צריך לתת את הנפט לאמריקאים ואת היהלומים לישראלים? למה לא? הכל המרבה במחיר, כן, הרי זה משהו. אבל למה שלא יפתח את זה לבד? אז זהו, אז אפשר למה בכל אנגולה אין בית זיקוק אחד לדלק? אז זה דבר שבאמת, ללא ספק, אני לא רוצה להצדיק את המשטר של אנגולה, אם כי אני הייתי מאוד אוהדת למשטר הזה עד סוף המלחמה. היום אני חושבת שאולי לא עושים מספיק בשביל לשנות את המצב. אבל קודם כל, היהלומים לא הולכים רק לישראלים. ובית באמת לבייב עומד עכשיו בפעם הראשונה, לב לבייב לפתוח מלטשה, כי לא הייתה שם אפילו מלטשה אחת במשך כל השנים. אבל זה הסיפור של כל הניצול באפריקה. מהו הסיפור האמיתי? שבכל המקומות חומרי הגלם יוצאים ואנשים נשארים. בגאנה, שהייתה יצרנית הקקאו הגדולה בעולם, לא היה בית חרושת לשוקולד. השוקולד שאנחנו אכלנו האירופאי היה כולו מגאנה. אז זה דבר אחד. ודבר שני, באמת אני חושבת שמה שהאנשים העם הזה עבר הוא כל כך מחריד והוא כל כך קשה, שגם אם אני לא מצדיקה הרבה מאוד דברים שקורים שם היום ושיכולתי לסבול אותם עוד בזמן שהייתה המלחמה, בסך הכל הצלקות הן מאוד עמוקות. הסנטימנטים האלה, ניצן הורוביץ שותף להם. ובכלל אני צריך להגיד שמחזיקים אצבעות לאנגולה בהתמודדות הערב מול פורטוגל, המעצמה הקולוניאלית לשעבר, שעבור אנגולה